שלום לדקלה שרבי. וואי, כמה שאלות יש לי לשאול אותך, ויהיה מעניין, אבל לפני כן אני אשמח שתציגי קצת עצמך, תספרי ככה את הדברים המעניינים, ואני בטוחה שיש הרבה ממה שקראתי ודיברנו קצת. אז בוקר טוב, קודם כל. יש הרבה מה לספר, אבל אני חושבת שנתמקד. אני מתעסקת הרבה שנים במסחר בינלאומי. לוגיסטיקה וסליקה, אלה העולמות שלי. ובשנים האחרונות יצאתי לדרך עצמאית, ובדרך הזו למעשה לקחתי את כל הכלים ואת כל הניסיון שאספתי לאורך השנים, ואני עוזרת לחברות לצמוח גלובלית בעולם. עכשיו, כחלק מזה שאנחנו רוצים לצמוח, מה לעשות? אנחנו חיים בישראל, מדינת אי, אם נרצה או לא נרצה, כי הגבולות שלנו כולם מכירים ויודעים מה קורה, וככזה, זה משהו שחייב אותי לאורך כל השנים, ובמיוחד עכשיו, להסתכל רגע מה קורה בעולם, איך זה משפיע עלינו, ומה אנחנו צריכים לעשות כדי להמשיך לפעול, להמשיך לרוץ, ולהבין בכלל לאן הדרכים ממשיכות. מה שהוביל אותי בשנים האחרונות, לכתוב הרבה על גיאופוליטיקה ומסחר בינלאומי, כי באמת צללתי לתוך זה, וזה עולם מרתק שיכול להשפיע על ההחלטות שלנו. אז קודם כל אני אגיד שבאמת קראתי המון מהמאמרים שלך, שאת כאילו באמת מצליחה לכתוב ולפשט את הדברים, כי זה עולם סופר מורכב, רגע להנגיש את זה לקורא הרגיל שלו, תמיד מתמצא בכל הניואנסים והדקויות, אז זה מרתק, אז אני בכלל ממליצה לעקוב אחרייך, וגם בלינקדאין קצת, גם יש לך בלוג מעניין, אז אני אשים ככה את הלינקים בתיאור של הפרק, ומי שירצה יקשיב. אז יאללה, ממה נתחיל? בואי נתחיל דווקא ממה שכתבתי הלילה. התחלתי לקרוא הבוקר, אבל לא סיימתי. אז באמת כבר תקופה ארוכה, אני חושבת כמה חודשים מאז שכתבתי את המאמר האחרון, ואתמול ככה קפצה לי הידיעה שנשיא טיואן הוציא, או יותר נכון התראיין לרדיו אמריקאי, ואמר שם שטראמפ יכול לקבל פרס נובל אם הוא יעצור את סין מההשתלטות על טיואן. עכשיו, העיתוי, אנחנו יודעים מהו, אנחנו ביום שישי יש את ההכרזה על פרס נובל, אנחנו רואים פה בישראל שאנחנו ככה במרוץ שיחות לעסקה, ויותר מזה, אם ראיתם אתמול, אז אתמול קטר הודיע שהם משתתפים בשיחות האלה היום, וטורקיה שולחת את ראש המודיעין להשתתף. זאת אומרת שכל העולם, בגלל מיליון אינטרסים שיש להם בעסקאות עם ארצות הברית, רצים עכשיו כדי לרצות את הנשיא האמריקאי דונלד טראמפ. וזה גרם לי רגע לעצור. ולהבין אוי דקלה, יש לך פה משהו חדש שכדאי שנדבר עליו, כי כבר תקופה ארוכה לא כתבתי, והרגשתי גם שכל מה שכתבתי הוא פשוט קורה היום, אז בואו ניתן לזה רגע לשקוע ולראות רגע לאן הרוח נושבת. וככה יצא שהחלטתי לכתוב על טיואן, אי קטן, שממש אפשר להגיד שמעמדו הוא לא מוסדר, וככזה יכול להיות שהוא כרגע משמש ככלי על לוח השחמט של סין וארצות הברית, ואנחנו מכירים עוד מדינות שמשמשות ככלי על לוח השחמט. אז אם כבר התחלנו בטיואן וסין, אז כתבת גם לא מזמן על סין וטהרן. כן. את רוצה להרחיב על זה? כן. אני חושבת שאולי אני אתחיל רגע בלספר, אחורה. יש ברית שנקראת בריקס,
לאחרונה מתחילים לדבר עליה קצת יותר, אבל היא לא ברית חדשה. כתבת עליה לפני שנה אולי? לפני 2.5. רגע, בואו נגיד קודם כל מה זה בכלל. מה זה מדינות הבריקס? כן. ולמה זה גם מעניין אותנו בישראל? אז הגוש הזה הוא בכלל איזשהו מטבע לשון שטבע הבנק אמריקאי, שמדבר על 4 המדינות, הכלכלות המתפתחות בעולם באותה תקופה, ולמעשה זה היה רק בריק בהתחלה, זה היה ברזיל, רוסיה, הודו וצ'יינה, סין. עם השנים הצטרפה לברית הזו גם סאוט אפריקה, ויחד הם חברו להיות בריקס, אלא שהם החליטו שמטבע לשון זה לא מספיק, אז בואו נתחיל להיפגש ונראה רגע מה אנחנו יכולים לעשות. כמובן שהסנקציות של המערב על המדינות האלו, רוסיה, סין ועוד כאלה מדינות, רק שימש כקטליזטור לאיחוד ביניהם ולהתעצמות של הברית הזו, וזה הגיע לנקודה שזה כבר היווה סכנה מאוד מאוד גדולה על כלכלת המערב, ואם נשים רגע את האצבע, על הדולר האמריקאי. עכשיו, את הדבר הזה כתבתי לפני 2.5, לפני 7 לאוקטובר, ותהיתי מה מדינות המערב עושות עם זה, כי לא ראיתי הרבה פרסומים בנושא, בטח לא ראיתי בישראל שמישהו מדבר על זה, וככה החלטתי שאני רוצה לכתוב מאמר כדי שאנשים יראו שקורה משהו, ואנחנו לא מבינים מה קורה סביבנו. משהו קרה מאז בשנתיים וחצי האלה? לא קרה כלום. 7 לאוקטובר הגיע, וכתבתי גם על זה פוסט, וגם באתר שלי, את הדברים שאני ראיתי ממש באותו יום שביידן נאם בישראל, את הנאום המחבק. אני לא יכולתי לראות את החיבוק, כל מה שראיתי זה היה אינטרסים, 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 דולר, דולר, דולר. זה מה שראיתי, ושם אני הרגשתי את ההתכווצות הזו של משתמשים בי. אני רק כלי במשחק של גדולים. עכשיו, יכול להיות שזה קשור ויכול להיות שזה לא קשור, זה לא אני לקבוע או לשפוט, אני רק מביאה את הניתוחים שלי לתוך האירוע הזה. מיד אחר כך, בתחילת השנה, טראמפ עלה לשלטון. אבל עוד לפני שטראמפ עלה לשלטון, כתבתי מאמר בדצמבר שנה שעברה, וכתבתי מה אני חושבת שטראמפ צריך לעשות במזרח התיכון, כדי להחזיר בעצם את העוצמה לארצות הברית, ולמה אני חושבת שאחרי המהלכים האלה, שהם כמובן כוללים מלחמה מאוד חזקה, הם יובילו בעצם לשלום אזורי. אז את זה כתבתי שנה שעברה, טראמפ עלה לשלטון, ובאמת מאז שהוא עלה לשלטון אנחנו רק ראינו קרבות ומלחמות, וכן, הוא רוצה לעצור אותם, אבל קודם הוא אומר, אני צריך להחזיר את הכוח אליי. שווה לקרוא את זה ככה, אני נהנית לקרוא בדיעבד את המאמרים שלי ולראות, רגע, צדקתי. כן, זה היה, זה לא היה. כן, כן, ממש ככה. ולמעשה, אם אנחנו חוזרים רגע לבריקס, אז אנחנו מבינים שיש פה כלכלות מאוד מאוד גדולות. האיחוד הזה של המדינות האלה, שאליהן מצטרפות עוד ועוד חברות, גם איראן הצטרפה לבריקס, גם ערב הסעודית, יש עוד מלא מדינות שרוצות להצטרף, הן לא מקבלות, הם לא מקבלים את כולם. הם מקבלים רק את המדינות שהם רואים שיש שם אינטרס מובהק של אחת מהן, כמו למשל משאבי טבע מאוד חשובים לעולם המערב, ואליהם אותם הם מצרפים אליהם. וככה יצא שהבריקס מהווה כמעט 50% מאוכלוסיית העולם, שזה המון. הם מהווים... המטרה בעצם לתת איזושהי קונטרה לדולר. בגדול, ברמת... ברמת העיקרון, הקונטרה הזו לדולר זה תוצר לוואי שהם התאהבו בו,
והפכו אותו לאחד ממוצרי הדגל, הדדולריזציה, כמו שהם מגדירים את זה, והרבה מאוד פעולות שהם עושים, בין היתר מחלישות את הדולר. וכל מה שאנחנו רואים, המלחמות שאנחנו רואים לאחרונה בעולם, וכל התזוזות טקטוניות האלה, הן הכל סביב הכלכלה. ברגע שהדולר ייפגע, כלכלת המערב תיפגע בצורה משמעותית, שלא לומר עלולה לקרוס. ואנחנו צריכים להבין את זה, וצריכים להבין שכל מהלך שקורה, כמו למשל, אם טראמפ אומר שהוא רוצה לקרוא למפרץ מקסיקו, מפרץ אמריקה, אז לא לצחוק מזה. יש לזה משמעות. יש לזה משמעות. וכשהוא אומר, אני רוצה את קנדה, או אני רוצה את גרינלנד, להבין שזה לא סתם איזה מטורף שמסתובב ואומר, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, כאילו הוא מסתובב בשוק, אלא הוא בא עם אג'נדה מאוד מסודרת, כשהמטרה שלה לשמור על הכלכלה האמריקאית, קודם כל. על הדרך זה ישמור על הכלכלה המערבית, וזה יגן גם עלינו, על הכסף שלי, כדקלה, הפנסיה שלי, וכמובן ברמה גבוהה יותר, גדולה יותר. עכשיו, סין היא, כמו שאנחנו יודעים, היא מעצמת ענק, גם רוסיה, מאוד מאוד גדולות, ארצות הברית. בשנים האחרונות ראינו מה קורה עם ארצות הברית, איך היא לאט לאט נחלשת תודעתית גם בעולם. וכשדונלד טראמפ בא ואומר, Make America Great Again, צריך להבין למה הוא מתכוון במילים האלה. הוא לא סתם אומר את המילים האלה. הוא לא מתכוון, הוא גם עושה הרבה צעדים. בדיוק, ואנחנו ממש רואים את הצעדים שקורים. אז אם אנחנו מדברים על הסכמי סחר, או על איומים על מדינה כזו או אחרת, כל הדברים האלה בסוף, מטרתם לשמור על אמריקה הגדולה, לחזק את הכלכלה האמריקאית. מה שראינו לפני 7 לאוקטובר, זה ממשלים אמריקאים חלשים יחסית, שהובילו לבלגן עולמי. ערב הסעודית למשל, היה לה הסכם עם ארצות הברית, הסכם הגנה. ארצות הברית מגנה על ערב הסעודית, ובתמורה הם סוחרים בנפט שלהם רק בדולר האמריקאי. ואז סין נכנסה לתמונה. והיא חתרה להסכם מול ערב הסעודית, שהמסחר ביניהם, כשאנחנו יודעים שסין היא יבואנית נפט ענקית, המסחר ביניהם יהיה ביואן ולא בדולר האמריקאי. הדבר הזה עלול היה לפגוע בדולר האמריקאי בצורה משמעותית. וכשה7 לאוקטובר קרה, וערב הסעודית ראתה שישראל בת בריתה חזקה של ארצות הברית, ככה לא מקבלת את הגב שהיא אמורה לקבל, היא, בת הברית הכי חזקה, לא מקבלת את הגב, היא התחילה לחשוב, רגע, אולי כדאי לי לחבור לסין במקום לחבור לארצות הברית. אולי ארצות הברית גם תפנה לי את הגב ברגע שאיראן תנסה לתקוף אותי ותרצה את הנפט שלי. ולכן, כל מה שאנחנו רואים, שוב אני חוזרת לזה, הוא תוצאה של העוצמה של ארצות הברית בעולם. ג'ונגל כזה. משחקי שחמט. בעצם מה שטראמפ בא לעשות, זה בעצם לחזק את הכלכלה האמריקאית, ואז יש לזה השפעה ישירה גם על ישראל. נכון מאוד. במקרה של ישראל, כן, אנחנו רואים נשיא עם אג'נדה שהיא גם, אפשר לומר, משולבת דת. בסוף, אמריקה, in God we trust, היא מדינה דתית, אם נרצה או לא נרצה, על הדולר, זה מה שמופיע. והנשיא האמריקאי שכמעט הלך לעולמו בניסיון התנגשות, הוא מבין שיש לו פה איזושהי שליחות שהיא מעבר, עם העם הנבחר הישראלי, שיושב פה במזרח התיכון. אז יש פה שילוב, אבל בסוף הכלכלה האמריקאית היא מה שמנצחת. האם
טוב לטראמפ או לא טוב לטראמפ. וטראמפ יודע מעל הכל שהמיקום של ישראל, מדינה דמוקרטית, מתקדמת, טכנולוגיה מטורפת, מעצמת נשק שרק מתעצמת, נמצאת במזרח התיכון. לא רק שהיא נמצאת במזרח התיכון, היא גם בדיוק באמצע של דרך המשי החדשה של סין, הוא יודע שאת היעלום הזה הוא צריך בכתר שלו. ולכן אנחנו רואים הרבה מאוד צעדים שטראמפ עושה, שיש שיפרשו את זה באיזו חיבה יתרה לראש ממשלה כזה או אחר, אבל יש מי שיסתכל על זה בצורה אובייקטיבית ויגיד לו, הוא לא מחבב אף אחד. הוא פשוט דואג לאינטרסים האמריקאים. זה הכל. ובאמת, כשהוא בא ואמר שצריך לשחרר את בנימין נתניהו מהמשפט, אז אני ראיתי את זה ממש לא כאיזה חבר טוב שכבר בימים שבא ורוצה להציל את חברו, אלא מישהו שרוצה לשמור על יציבות שלטונית פה בישראל. הוא רוצה לשמור על הדמוקרטיה הזו כמדינה שתאפשר מסחר, שתאפשר להם אחיזה בקרקע, להיות כאן ולשלוט על הציר הסופר חשוב הזה למסחר הבינלאומי. ככה אני רואה את הדברים. קצת אחרי שטראמפ עלה, אני חושבת אני לא יודעת אם כתבת את זה בדיעבד, שבאמת הולכת להיות מלחמה. לא, זה היה לפני, כתבתי לפני, כן. זהו, אז לא זכרתי אם זה היה קצת לפני או אחרי. מה ראית שם? אני, בתפיסה שלי היה שהעולם נמצא באיזשהו שיגעון. עכשיו, אנחנו יודעים שכשיש שיגעון, צריך איזו פצצה. משהו כן, צריך איזו פצצה ככה שתאפס את כולם ותחזיר אותם למסלול. וכמו שאמרתי, ארצות הברית שהמותג הזה, האמריקאי, המעצמת על הזו, בעצם הוא ירד ונפגע. אני ידעתי שהנשיא הזה עושה שיעורי בית, והוא יבוא לקדנציה הזו מוכן. הוא לקח את האנשים הכי טובים שיש, פשוט הכי טובים שיש, ואם נסתכל על קונפליקטים נוספים שאנחנו רואים פה בדרך, צריך לבחון אותם ממש לעומק ולהבין שהוא יודע מה הוא עושה, הכל מחושב. אין מילה שיוצאת לאיש הזה מהפה שהיא לא מחושבת, גם אם היא נראית כמו איזו המצאה מסוימת שהוא זרק לחלל האוויר. הוא יודע בדיוק מה הוא אומר. הוא לא סתם איש עסקים מאוד מוצלח. זה איש עסקים. קודם כל במהות שלו הוא איש עסקים. לחלוטין. והוא יודע לחשב את הצעדים שלו ולעשות את זה נכון. אגב, זה גם מחזיר אותי לטיואן, מה שאמרתי על טיואן. גם פה איש העסקים בעצם יצא החוצה. כל מה שאנחנו רואים פה זה דיונים עסקיים, חישובים עסקיים בלבד. והבנתי אז שאם אנחנו רוצים פה לייצר שקט, שיכניס כסף, שיכניס שליטה לארצות הברית, הוא חייב קודם כל לתמוך במדינה הזו, וככזה הוא צריך להבין מה האינטרסים של המדינה הזו שיושבת כאן, מה האינטרסים של המנהיגים של המדינה הזו, ומה העם פה רוצה. העם רוצה שקט. וכדי לעשות את זה, קודם כל הוא היה צריך לשחרר לפה את המשלוחי נשק שלא קיבלנו, שאימו עלינו. הוא היה צריך לתת את הקרקע היציבה, להילחם פה את המלחמות בשקט, לפחות שהעם פה יירגע קצת ויבין שהוא בטוח, שהוא בטוח פה. כדי לעשות את זה, יש הרבה סיכונים, וברור לו שברגע שהוא ייתן את הנשק הזה והמלחמה תתעצם, יכול להיות שהמלחמה תהיה הרבה יותר חזקה והרבה יותר גדולה, ובאמת ראינו שהמלחמה רק התעצמה ליותר חזיתות. עכשיו, הדבר הנוסף שכתבתי באותו זמן, זה היה איראן. היה ברור, ואת זה אני גם ברור לי מה-7 לאוקטובר,
שכדי לעצור את המלחמה הזו, הדרך היחידה היא להילחם באיראן, להשמיד את הגרעין ולהפיל את השלטון האיראני. כבר אז, באוקטובר 23, הבנתי שאם אנחנו נשמיד את הגרעין האיראני, זאת אומרת, אנחנו נהיה היד הביצועית, הזרוע הביצועית של הממשל האמריקאי. הסעודים יירגעו, כי לא יהיה עליהם איום גרעיני מצד איראן. הם יוכלו לחזור להסכמים היציבים מול ארצות הברית, כי הם יבינו שארצות הברית נמצאת בצד של בנות בריתה, והם ישמרו עליה גם מהאיראנים, שזאת הסכנה המיידית שהייתה. ישראל תשמיד את הגרעין, שזה האיום הכי גדול עליה. ארצות הברית תשיג גם את ישראל וגם את סעודיה במזרח התיכון, ובעצם משולש הקסם הזה ירגיע את הרוחות שנמצאות פה. ואני חושבת אבל שעל מה שקורה בסוריה וטורקיה, כתבתי את זה כנראה אחרי, אני חושבת שזה היה מין התרחבות, אדוות כאלה של המלחמות, ובואי נראה רגע מה עוד מצפה לנו, כי אנחנו לא כל כך מהר מרגיעים את השטח. זאת אומרת, ייקח עוד זמן. אני חושבת, לעניות דעתי, כן, וזו רק השערה שלי, שעד שהשלטון האיראני לא ייפול, אנחנו לא נירגע פה במזרח התיכון. ואת חושבת שישראל לא תעשה עוד צעדים בשביל זה, או שזה משהו שיבוא... אני חושבת שיקרה עוד משהו, כן, בין ישראל לבין איראן. כן. יקרה עוד משהו שיפיל את השלטון הזה, כי השלטון הזה מערער יציבות, ואנחנו רואים שזה כבר יציבות ברמה הגלובלית, זה לא רק יציבות של ישראל או סעודיה, אנחנו מדברים פה באמת על הסכמי ענק, שמיוצרים ממש ברגעים אלה בכל העולם. אז מה הולך להיות באמת במזרח התיכון בשנים הקרובות? בעינייך. בעיניי. אני חושבת שאנחנו קודם כל נצטרך לפתור את הבעיה הזו של איראן, כמו שאמרתי, ואחרי הבעיה הזו אנחנו נצטרך להסדיר את מה שקורה בסוריה. הסדרה בסוריה היא קצת בעייתית, כי אנחנו רואים שם בעצם מנהיג שהוא, מלבינים אותו, אבל הוא לא האיש הכי נפלא שאפשר לקבל. יש לנו את טורקיה בעלת אינטרסים בסוריה, במשאבי הטבע. יש לנו קבוצות אתניות שיושבות בסוריה, כמו הקורדים וכמו הדרוזים, וישראל כמובן עם השנים, יש לה איזושהי ברית עם הקורדים, ועכשיו ברית עם הדרוזים, ולא כל כך מהר טורקיה העוצמתית וארדואן ישחררו את הרסן, וכמובן עכשיו שטראמפ פיתה את ארדואן עם מטוסים, רק שהוא אמר, אם שמנו לב, שטורקיה תצטרך לעשות כמה דברים קטנים עבור ארצות הברית, לפני שהם יקבלו מטוסים. אז אני חושבת שיש לנו עוד קצת לסגור בזירה הזו, בזירה הטורקית, להסדיר את היחסים בין ישראל לטורקיה, סופר חשוב. והסדרת יחסים אנחנו יודעים שהיא או בדרכי שלום או בדרכי מלחמה. אני לא חושבת שישראל וטורקיה ייכנסו למלחמה ביניהן, זה נראה לי לא בכיוון, לא בכיוון, אבל כן, את יודעת, כמו חיות בטבע, יהיה פה קצת שליפת אגרופים. ואחרי שאלה יוסדרו, ולבנון אנחנו רואים שהם בכיוון הנכון, אז אני חושבת שאנחנו צפויים לראות באמת מזרח תיכון חדש, הסכמי שלום, מסחר בינלאומי, מסחר בינלאומי שיביא לפה פריחה, שיחזק את הכלכלה. מערבי. מערבי שייכנס לפה. החיבור הזה בין אסיה, בין המדינות האלה, לבין אירופה, לבין ארצות הברית, אנחנו באמצע. ישראל תהיה ציר סופר חשוב,
שיכולים לעבור דרכו סחורות של מדינות שונות שעד היום לא חשבנו עליהן. גם איראן, גם סוריה, גם לבנון, גם מדינות מאפריקה. אנחנו נהפוך להיות כלכלה סופר חזקה באזור הזה, וצריך להבין את החשיבות של ישראל. כמו שאמרתי קודם, ישראל היא דמוקרטיה. היא מדינה מערבית שמדברת ערבית. היא מדינה במזרח התיכון שיודעת בעצם לתרגם את מה שמדינות אירופה, מדינות המערב, רוצות להגיד למדינות ששכנות לנו. ולכן ישראל לדעתי הולכת לכיוון הנכון. יש יאמרו שאני אופטימית מדי, אבל ימים יגידו. ימים יגידו, אני אזרום על האופטימיות. כן, אני מעדיפה לדבוק בה. נכון. מקסימום נצליח. דיברנו קצת, באמת על קצת הרבה, מהות השיחה על טראמפ. כל מה שהוא עשה עם המכסים, איך זה משפיע עלינו, איך זה משפיע בכלל על העולם? המכסים זה כלי של איש עסקים, שאומר, במקום שאני אשתמש עכשיו בכלי המלחמה, ואני אוציא את הצבא שלי להילחם, ויהיה דם, ויש לזה עלויות, ויש לזה כאב, אני אשתמש במכס. אני אחד השווקים, כן, אני אחד השווקים הכי נחשקים בעולם. ואני יודע את זה, אני מכיר בעוצמות שלי, אני יודע מה היתרונות שלי. אז אני אשתמש במינוף הזה, כדי להשיג את המטרות המדיניות שלי. ולכן טראמפ, כחלק מהרצון לחזק את הכלכלה האמריקאית, ולצד זה להשיג בעצם את העוצמה האמריקאית, השליטה העולמית, הוא פשוט בא, כמובן עם השיעורי בית שהוא עשה, והודיע לכולם, תשמעו, אתם רוצים לסחור איתנו? אין בעיה, תשלמו כסף. מעבר לזה, בנאום כניסה שלו לתפקיד, הוא גם אמר, כל חברה שתבוא ותייצר בארצות הברית, תזכה למס חברות הנמוך ביותר שהיא פגשה בעולם. והוא מקיים את ההבטחות שלו, אחת אחרי השנייה. זאת אומרת, חברה אחרי חברה מודיעה שהיא הולכת להשקיע בארצות הברית. הייתה את הארוחה המפורסמת הזאת עם אמזון ופייסבוק ועוד חברות, והוא שאל אחד, כמה אתה הולך להשקיע, וכמה אתה הולך להשקיע, וכמה אתה הולך להשקיע, ואנחנו מדברים על סכומים מאוד גדולים שהחברות האלה מביאות לתוך ארצות הברית, ובתמורה, ארצות הברית מוכנה להוריד חסמים, ומוכנה להקל עליהם, ובפרט שהכלכלה תיכנס פנימה, יותר מקומות עבודה, יותר כסף נשאר, וגם הביטחון הלאומי האמריקאי מתחזק בצורה הזו. אם אני קופצת... איך זה משפיע בעצם עלינו לדוגמה בתור ישראל? אנחנו היום, עד היום לא שילמנו מיסוי כשייצאנו לארצות הברית. ופתאום עכשיו אנחנו צריכים לשלם 10%. 10% לעסקים, זה הרבה מאוד. אבל צריך לזכור שיש תעשיות שהן פטורות מה10% הזה. והייצוא שלנו לארצות הברית הוא מכיל כל מיני תעשיות, כשהרבה מאוד לא ישלמו גם שום דבר. זאת אומרת, זה משפיע רק על חלק מאוד קטן. רק על חלק קטן מהתעשיות, נכון? אבל אותו חלק, 10% זה פחות הכנסות. והיום החברות האלה צריכות רגע... איך זה ישפיע עלינו בתור אזרחים? זה מבחינת... התגלגל על ככה פשוט. אז זהו, שאני רוצה להפריד בין הייצוא לבין היבוא. 10% הוא בעצם על הייצוא לארצות הברית, אל ארצות הברית. ואז חברות שרוצות למכור לארצות הברית, צריכות לחשוב רגע, והן באמת עושות חישובים. איפה אני מייצר? איך אני שולח? באיזה מחירים אני צריך לשלוח? עושות ממש עכשיו בנייה מחדש של תיק המוצרים שלהם, והשרשרת התפעולית שלהם, כדי להוציא לארצות הברית ולמזער את הנזק.
באמת, הרבה מאוד חברות מעבירות גם תעשיות מסין למדינות אחרות, והכל כדי שהם לא יצטרכו לשלם הרבה מאוד כסף. מצד שני, אנחנו כאזרחים פה, אנחנו מקבלים אלינו מוצרים. וישראל הורידה הרבה מאוד חסמים והרבה מאוד מכסים שהיו. אי אפשר להגיד הרבה מאוד מכסים שהיו, לא היו הרבה מכסים, אבל היא הורידה הרבה מאוד חסמים ומכסים שעוד נותרו על מוצרים, בעיקר חקלאות אמריקאית, ביבוא לישראל. מה שאמור היה להוזיל מחירים, אבל אנחנו אף פעם לא רואים את זה. איפה שזה נעלם בדרך. כן, איפשהו. כן. אנחנו גם כצרכנים לא שמים לב בכלל. לא מבינים את המשמעות של ההסכמי סחר האלה ועל מה הם מדברים. אז אנחנו אפילו לא אומרים, רגע, איפה הכסף שלנו? ולכן אנחנו לא רואים את השינוי פה. אבל דמיינו, פינטזו, שהמחירי מכוניות עכשיו ירדו ב-50%, ואולי זה עוד יקרה, כי בסוף הממשל האמריקאי ירצה לראות גידול במחירות של המוצרים שלהם פה בישראל. יכול להיות שהממשל האמריקאי, אם הוא יראה שהסרת החסמים לא מביאה להגדלת המחירות לשוק הישראלי, הוא יבחן את זה ויגיד, רגע, אתם צריכים לפעול כדי להוריד את העלויות. אם זה לא פה, אז הלאה בשרשרת. יש לו יכולת כאילו לאכוף את זה, כאילו גם... אנחנו רואים שהממשל האמריקאי יכול לעשות הכל. אז כן, אנחנו רואים שהם באים בדרישות. הנה, בואו ניקח את NVIDIA, שאמרה להם 15% מהייצוא שלכם לסין, אני רוצה כסף. מדובר על מיליארדים. כל האקספורט קונטרול. דברים שככה כולם רעמו ואמרו, איך יכול להיות שממשל מרשה לעצמו לעשות דברים כאלה? אבל אם אנחנו מסתכלים על התמונה הגדולה ועל האינטרסים הגדולים שקורים פה, אנחנו מבינים למה הם עושים את זה. והם יעשו הכל. בסוף טראמפ לוקח את הכסף ככלי מאוד מאוד משמעותי. בוא נגיד שזה תמיד היה בעולם, אבל הוא לוקח את זה ברמה מעל ככלי משמעותי, ואז יש את סין ומדינות הבריקס שמנסות לתת איזושהי קונטרסט. זאת אומרת ששווה עדיין להמשיך לעקוב ולראות מה קורה שם, גם כי זה ייקח זמן עד שהמצב פה יתייצב, וגם כי בסוף הם גם מדינות שהן מעצמות ויש להן כוח. לחלוטין. אגב, אחד הנושאים שכתבתי עליהם מזמן, ממש מזמן, זה היה היהלומים. משאבי הטבע, היהלומים, נמצאים ברובם תחת מדינות הבריקס. היום, ואנחנו יודעים שיש עיצומים שחלים על יבוא יהלומים מרוסיה למדינות המערב, עיצומים שרק מתעדקים. אז מה עשו מדינות הבריקס? הן מקיימות ועידה ביניהן, שכל הנושא שלה הוא יהלומים. איך הם מגבירים את מסחר היהלומים ביניהן? עכשיו, כשהם מגבירים את מסחר היהלומים ביניהם, בגלל שהמדינות המערב מכילות עיצומים עליהן, מה שיקרה, עלול לקרות, זה שערך היהלומים למערב יעלה. כי יהיה פחות. כי הם ימכרו פחות למערב. אז אולי עכשיו אנחנו עוד לא רואים את זה. יכול להיות בעתיד כן נראה את זה. למעשה, כל סנקציה מערבית רק הובילה לעוד יצירתיות והתפתחות במדינות הבריקס, שפגע במערב אחר כך, כן? כן. תגידי, טראמפ עכשיו נמצא כמה שנים, אני מניחה שההשפעות שלו ימשיכו עוד קצת הלאה, אבל את חושבת שישראל צריכה לעשות דברים נוספים כדי לשמור על הכלכלה שלה גם בעתיד למקרים שגם יהיו שינוי. אנחנו רואים כמה שינוי שלטון בארצות הברית משפיע על המערב, וגם משהו שכתבת לדוגמה על הזהב, למה ישראל לא קונה זהב, או דברים שישראל יכולה לעשות וצריכה לעשות. לחלוטין. אני חושבת
את נגעת פה בזהב, שזה באמת אותי מאוד הפתיע, שישראל לא מחזיקה רזרבות זהב. כל העולם בבעלה לזהב. סין, רוסיה, מדינות הבריקס קונות זהב בטירוף. האמריקאים בטירוף אחרי הזהב. וכל זה כדי בעצם לייצב את ערך המטבע שלהם. אבל ישראל לא. ישראל משקיעה במטבעות. ואותי זה הפתיע. אני חושבת שישראל צריכה כן להיכנס למרוץ הזה. ולהחזיר את הזהב, את רזרבות הזהב, כדי לשמור על הכלכלה שלה. ומעבר לזה, ישראל צריכה לעשות שינויים, כמו למשל, היא חייבת לייצר חוקה. זה משהו שהוא סופר חשוב. חוקה שלא ניתנת לפרשנות. משהו שישמור על היציבות של המדינה. ישראל צריכה להחליט על חוקים מאוד ברורים שלא ניתן לפרש אותם, כאלה שיגבילו ממשלות, ויגבילו כל כוח שנמצא איפשהו במערכת האיזונים והבלמים בהיררכיה הישראלית, כדי לשמור על היציבות פה. כי היום יש מנהיג כזה, מחר יהיה מנהיג אחר, וככה גם בעולם. אנחנו לא רוצים להיות במצבים שמדינות אחרות ישפיעו על ישראל מבחוץ פנימה, ואנחנו לא רוצים להיות במצבים שבישראל אנחנו נושפע מכל איזשהו כלי תקשורת כזה או אחר, או מדעה כזו או אחרת. אנחנו צריכים לשמור על האזרחים שלנו, על כלכלת המדינה שלנו, והכל צריך להיות מוסדר. מספיק עם מה יהיה בסדר, מספיק עם זה. אנחנו חוטאים בזה כן. יותר מדי. כן. תרבות יהיה בסדר. שאלה ככה לסיום. אם היית יכולה לתת לאנשי עסקים, מקבלי החלטות, משקיעים, משהו שיסייע להם לנווט בעולם המורכב הזה, ובאמת להבין את הצעד הבא? יש פה... אני אגיד את המשנה שלי שהיא לכולם, ולא רק לאנשי עסקים. תלמדו הרבה, תקראו הרבה. כל אירוע שקורה, אל תקשיבו לכלי תקשורת כזה או אחר. לכו תחקרו אותו. תבינו למה אנשים מסוימים אומרים דברים מסוימים. תבינו מה סדרי הכוחות בעולם. זה נכון, מלחמה בין סין לארצות הברית כביכול לא מעניינת אף אחד. בפועל, בשנים האחרונות, אנחנו רואים טוב מאוד ומרגישים בכיס איך זה משפיע עלינו. אם נעקוב אחרי כל הדברים האלה, נוכל לדעת איפה כדאי לייצר, איפה כדאי לקנות, נדע איפה יותר בטוח ואיפה פחות, וגם נזהה הזדמנויות. למשל עכשיו, ישראל עומדת להיות עורק מסחר בינלאומי. מה אתם הולכים לעשות עם זה? איפה אתם הולכים להשתבץ פה? האם זה יהיה בתיירות אולי? אולי זה יהיה בפיתוח הנגב? אולי זה יכניס עוד מקומות עבודה? אולי מרכזים לוגיסטיים ענקיים? איפה אתם הולכים להיות? אז כל הזמן להסתכל על הדברים האלה, ולקרוא את המידע מהרבה מקורות מידע שונים. וגם לעקוב אחרייך. כן. תקשיבי, דקלה, היה סופר מרתק, כלכלה וגיאופוליטיקה, זה באמת נושא מעניין, ואת מנגישה אותו בצורה מדהימה, ואני חייבת לתת לנו נקודת זכות, לא דיברנו על AI. נכון, אבל זה המאמר שכתבתי היום, וכדאי מאוד לקרוא אותו, כי הוא בדיוק על AI. וזה מרוץ החימוש שקורה ממש עכשיו. וקריטי, קריטי להבין מה המשמעות של זה, והאם אנחנו הולכים למלחמת עולם בגלל זה? אז הנה, לא דיברנו, אבל נתנו ככה פתח זה, ואולי ניפגש עוד כמה חודשים לדבר רק על המאמר הזה. כן. אז דקלה, תודה רבה. תודה גם לך. שמחתי.
תודה רבה שהייתן איתנו היום, ואם הפרק הזה נתן לכם ערך, תעבירו אותו הלאה. אשמח לכל פידבק, אז תרגישו חופשי לפנות אליי בלינקדין. יום מעולה.